בסדר, אין לי בעיה. אז תקחי את הדברים שלך ותעופי מהבית. גם אני לא סובל אותך. ביי סבתא. תגיד רגע, הלו, יושבים פה? זה תפוס. מעניין לי את התחת. התחיל, יא זבל, התחיל. מה אתה מפריץ על הזולת? מה אתה? מה חסר את זה? אפשר לראות את הסרט? אני אקרא לסדרן. אני סדרן. בוא'נה, ג'ינג'י, תביא קצת מהפוקפורן. אין לי הרבה. מה אין לך הרבה? יש לך פה גיגית. תביא, שים לי קצת, בחייאת, נו. למה אתה זבל כזה? הנה, אפשר לראות את הסרט? הנה, מתחיל. אתה יודע שהסוס הזה הוא יהודי? איך אתה יודע? הייתי בברית שלו, איך אני יודע? הנה, התחיל. בסדר, התחיל. מה אתה רוצה? וילה בקיסריה. תיזהר ממני, חביבי. אל תגיד לי שום וקטנות כזה, מפריע. הסרט ממשיך. אתה יודע איך קוראים לסרט הזה? איזה? הטוב, הרע והזבל. אפשר לראות את הסרט בשקט? תגלה מה אתה. אין אך, מה זה היה צריך להיות? תגיד, אתה מטפל בעצמך? סליחה. תיזהר ממני, אתה לא מכיר אותי. הלו, חלאס, רואים את הסרט, נו. מה חלאס, הוא מביא כפפו. לא יפה. לא נגעתי בו, לא יפה. טוב, תירגע. בסדר, תסתכל. הנה, זה השיא של הסרט. זה הפרסומות. הנה, עכשיו התחיל. אין קטע. נו, מה יהיה? תגיד, אתה מקבל פיצויים מהמדינה? אבל יש לך את כל הנתונים. אמא שלך יש לה את כל הנתונים. אתה לא מכיר אותי. תירגע, יא קומפרסור. מגיע לך שתיחנק, יא זבל. טוב מאוד. מגיע לך. טוב מאוד. אתה מפריץ על הזולת, מגיע לך. רוצה מים? הנה, יש שמה, לך תביא. הנה, זה השיא, זה השיא. אללה גטה. חלאס! עד פה! הנה, על חם אני תופס אותך. על חם? טוב, הבן אדם דפוק, אני אקח את זה ב-VDV. תראה את זה ב-VDV. גועל נפש, תאמין לי, טוב שהוא הלך. אפשר לראות את הסרט בשקט. לא, נקרא את אמא שלו, אני אומר לך.